משימה רביעית שלו כבר. ריבאונד אבל, והנה סמית, ויש גם עבירה. שר ראשון שלו, לא? אבל מי שמגיע לו כל המחמאות, מקפיץ את זה לסמית! מנסה לעבור את גולדנברג, עכשיו סמית לוקח את זה על סטנלי ביד שמאל, עם המגע. ארלינגטון תוקף את סמית, ארלינגטון נחסם. באזורית ובן אדם שעוד... עוד 3 עבירות כמו גם לסטנלי, שלטון עובר, אבל סמית... סטנלי נחסם על ידי מי? הנה עכשיו סמית מניע הרע שלו, לא גם אינום, גם סמית זורק את זה בפנים. וזאת הוא לא קולע, אבל אנדרו סמית יחד לנסה הראל, חזירה טובה, אבל סמית חוסם אותו. עוד מסירה פנימה להורד, סמית מתאושש מהקבוצה המקורית, וכדור יפה מאוד של בוקר עכשיו את זה לסטוארט. אין נקודות, אבל סמית שם כדי לתקן. 7 דקות וחצי כדי לסגור את המשחק. עכשיו סמית סוף סוף מוצא את עצמו מתחת. אולי סמית זורק בשביל כולם. אחלה סמית. מי חותך באדר? הנה סמית שחותך, שמת 2 ועוד. בעיקר סטיוארט, אבל לא הפעם, אולי סמית. עכשיו נמאס לו כבר. זי מקבל עזרה. סמית, יופי של גלגול. תיה, סמית מנסה ויש לו. לגנט, יש בלוק אחד שהוא... המילטון מאחורי הגב, אריאל נחסם על ידי סמית, נמוך ממנו, וסרור מגיע לסל, אבל סמית עם 2 על 3 ומשור נחסם על ידי סמית.